להתפקד! שלוש מ"מ! 4 מ"מ! 15 מ"מ! 7 מ"מ! 19 קילומטר, אנחנו פלוגה מובילה. מסיימים את המסע בבסיס, הולכים קצת על שביל ישראל עכשיו. ובסופו מחכה לנו חתולה שחורה לשים על הכתף. אנשים פה זה הכי טוב. יש לי, אני חושב חצי המחלקה שלי דתיים, והם באמת חברים טובים. אני אוהב שבע. שבע הכי טוב. המסע היום הוא 16+3. זה בעצם אומר 16 קילומטר רגיל, הולכים בקצב 6, ואחריו החיילים פותחים אלונקה, מעלים את אחד החיילים על האלונקה והולכים עוד 3 קילומטר. המפקדים הרינו אותנו, דיברו איתנו, עשו לנו הרבה מורקים. את המסע האחרון שלנו בטירונות אנחנו הולכים יצחק בן שוהם. לדעת שאנחנו פה לא סתם. 3 פלוגות לא נתנו תשובה בצבאי, לבדוק ודרייב. אתם עייפים, כואב לכם כל הגוף ואתם רק רוצים להיכנס למיטה ולא לעשות כלום, תזכרו את זה. כל צעד שאתם עושים, צעד אחד יותר קרוב לכומתה השחורה. לכומתה שתוכלו לשים בגאווה, כמו ששריונרים לפניכם שמו ושריונרים עוד ישימו בעתיד. תראו שהכאב והעייפות יעברו, פשוט תמשיכו ללכת. כיף, היה מגניב בסוף. וואלה, גאווה. רציתי להגן הארץ. להיות יהודי זה אין משהו אחר. להיות בישראל זה באמת it's a blessing. אני רוצה להיות פה יותר מאני רוצה נשימה. החיילים האלו בתוך 3 שבועות יקלטו באימון המתקדם בצמ"פ, זה ראשי תיבות של צוות מחלקה בפלוגה, ועברו הכשרה של 4 חודשים במסגרת צוות אורגני, שבו הם ילמדו איך להפעיל את מערכות הטנק לא רק בצורה סטטית אלא גם בצורה דינמית,